סוארז. חיימוביץ' לפני פלט, איזה טעות של חיימוביץ', פלט יכול לסגור עניין, פלט בתוך הרחבה, בועד, והכדור הזה הולך פנימה, והפועל באר שבע עולה ל-2-0, בניגוד לכל מה שראיתם עד עכשיו. אז פלט אחרי חודשיים כובש, השער הראשון שלו בפלייאוף העליון, וככל הנראה המשמעותי ביותר שמקרב את באר שבע אל סגנות האליפות. אז תראה מה קורה בכדורגל, כמה כדורגל הוא קצת אכזר. מסירה ארוכה של סוארז, החלקה, שני טעויות. החלקה ראשונה של חיימוביץ' שמחריך לרדוף אחריו. גם יש חלק גדול גם לדני עמוס, מזווית כל כך קשה, הוא צריך לצאת, הוא צריך לסגור את הפינה, אסור לקבל גול. אבל תראה כמה פלט מסוכן, הוא מקבל את הכדור באחד על אחד, מרים את הראש, מקרב את עצמו לכיוון השער, בא מול השער.